אולי הם היו בפולין, אנחנו לא יודעים. טוב, אז ברשותך נמשיך הלאה. העבודות בשדה חקלאות, כמו שאמרתי, זה היה נובמבר כבר היה קר מאוד, והעיקר שם וראש המועצה הודיעו שאפשר לקחת אותנו חזרה, ואז אספו אותנו ברכבת לווינה. הגענו לווינה ושם ישנו בבית ספר של יהודים, על יד שהיה מוקם על ידו מחנה צבאי. והתפקיד שלנו היה בתים שנהרסו בהפצצות לפנות את ההריסות, וזה לא היה פשוט, זה היה חורף קר מאוד. ואני זוכר שמצאתי גרב אחת ארוכה מאוד. אני הרמתי את זה ואמרתי לאמא, אמא מצאתי, היא אמרה יופי זה מצוין, ואני לא הבנתי מה יש לה לעשות עם גרב אחת. בן אדם רגיל נורמלי יש 2 רגליים. ואמא מצאה לזה שימוש, היא בערב חיפשה את הגרב ופרקה אותו וסרגה עבורי כפפות כדי שאני אוכל לעשות את העבודות מספר ימים, והיו לי כפפות ממש בצורת כפפות אגרוף, וזה היה הרעיון של אמא שניסתה להקל עליי. יום אחד אני זוכר ששיחקתי עם הילדים, אני ילד בן 11 בשלג, שיחקנו בכדורי שלג בזריקה אחד אל השני. עכשיו הכפפות היו רטובות והנחתי אותן על יד התנור לייבש אותן, והן נשרפו, ואני זוכר שאחותי כל כך כעסה אליי שמספר ימים היא אפילו לא דיברה איתי, שהיא כל כך השתדלה ליצור לי כפפות, ואז נתנו לי את הכפפות הישנות שכבר היו קרועות, אבל אני יודע שזו הייתה אשמתי, אבל אני בתור ילד רציתי לשחק. וכך היינו ממשיכים בעבודות הפינוי של ההריסות. היינו רעבים מאוד ולא היה אוכל, ואמא אמרה, אתה תאסוף בדלי סיגריות ברחוב. היינו אוספים, ואז עושים טריידין לכיכרות לחם. אז אני הבנתי שהחיים שלנו בכפר היו כל כך טובים. קר, רעב, אני הייתי צריך לאסוף, גם אמא, לאסוף בדלי סיגריות ולמכור אותן עבור כיכר לחם, והרעב היה פשוט קשה. אז אמא כל הזמן לימדה אותי לדבר גרמנית, לומר לחם, בבקשה, תודה רבה, מים, כמה מילים שאני אוכל קצת לתקשר עם הסביבה. אמא כל הזמן דאגה לחנך אותי. יום אחד הורדתי את הטלאי, היה לי גם סרט שכתוב עליו בגרמנית חרש חרש. אני הייתי מוריד את הטלאי, גם את הסרט, על יד חנות מאפייה עמדתי, ככה, והייתי מבקש תרומות, ואז כשנתנו לי לחם הייתי מביא אותו הביתה לאמא ולאחותי. יום אחד, אישה אחת עברה, נתנה לי סל נייר קרטון גדול, ואני שמעתי שם הרבה רעש, ואני רצתי עם הסל לתת לאמא, וכשהיא פתחה מה היה בפנים? הקליפות של לחם יבש שהיא אספה בתוך השקית. ואמא שלה, מי זו האישה? אמרתי, אישה מבוגרת, ואז היא אמרה, בגלל שלה לא היו שיניים, היא הייתה אוספת את הקשה. ואני בתור ילד לא רציתי, אבל אמא אמרה, אל תדאג. היא הייתה מבשלת מרק ומכניסה את הקרום במקום למשל יצריות. כל הזמן ככה אנחנו בחוץ מנסים עבודות יזומות או דברים יזומים. יום אחד ראיתי איש קצין אס נאצי עם כלב שחור בתוך מכונית מרצדס בלי גג, היה ממש מולי, ואני מאוד נבהלתי כי חשבתי שאולי הוא מזהה אותי כיהודי. הוא כל הזמן הסתכל עליי, ואני ידעתי שאני מאוד פחדתי מהכלב, כי זה לא כלבים שאנחנו רואים פה היום, זה כלב זאב רועה. והוא הסתכל והסתכל והסתכל, או נעץ במבטים, ואני לא ידעתי מה לעשות, אולי לרוץ. התחלתי לרוץ, אבל ידעתי שלרוץ זה אסור, כי אז הכלב ירדוף אחריי. אבל רצתי בכל זאת במורד הרחוב, וכשפניתי ימינה וכשהסתכלתי אחורה, ראיתי שהכלב עוצר. כל הזמן עקפתי אחריו, ואת הרחובות וההריסות ואת השבילים אני הכרתי היטב, ואז הגעתי לבית שימוש מעץ עבור העובדים. סגרתי את עצמי והתיישבתי שם אחרי שעה ארוכה, בחריץ הסתכלתי, וראיתי שהכלב לא מגיע עכשיו בנעליים היה לי מין מגן מברזלים נגד שפשפת, היום כבר לא, אין נעליים כאלה, אבל בזמנו
בעקב הברזל נפל, ואני זוכר שכשרצתי, בעצם הברזלים, העקב פגע בכלב. הברזל שם נעקר, היום אין בעצם נעליים כאלה, ובזמנו זה היה ברזלים שהגנו מפני שפשוף, ופגעתי בכלב והוא נעמד. וזה הבנתי למה בעצם הכלב לא המשיך לרדוף אחריי. ופעם נוספת לא הסכמתי לצאת לאותו מקום, אמרתי לאמא שאני מאוד מפחד מהכלב. למחרת שוב כמובן הייתי צריך להמשיך לאסוף ולחפש דלי סיגריות, והיו אזעקות, ואני יודע איך להגיע חזרה לאמא. אחד האנשים שראה את הסרט זיהה שאני אדם חירש, קרא לי ואסף אותי למקלט יחד איתו. ואני הרגשתי בומים גדולים וכולי, ודאגתי לאמא ואחותי מה הם עושים, והם כמובן דאגו לי. זה היה ככה יום שלם עד הלילה, אמא נשארה שם כשזה הסתיים. אני אמרתי תודה כמו שאמא לימדה אותי בגרמנית, ורצתי חזרה למחנה, ואמא שם חיכתה, היא ידעה שאני אגיע. כשאני הגעתי, פחדתי שהיא תכעס, ואמרתי סליחה, והיא אמרה, אני יודעת שאתה לא אשם. וכך הלכנו ברגל לחזרה עד למחנה. אלה היו ימים מאוד קשים. אז כשהגרמנים התקרבו לאזור המזרח, לרוסיה, שלחו אותנו למערב, לנהר הדנובה, ברגל, עם גשם חזק מאוד שאנחנו הלכנו לאורך הנהר, עד למחנה הריכוז. גשם חזק מאוד, ועוד יום ועוד יום ועוד לילה, ובמחנה הריכוז זה היה פשוט להגיע למשהו יותר קשה. ראיתי את האנשים עם הבגדים, הפיג'מות עם הפסים, רזים מאוד. אנחנו עוד לא לבשנו את הפיג'מות. הגענו למחנה. סליחה בבקשה, אפשר? סליחה. אני רוצה לשאול, כמה זמן בערך צעדתם? אולי הייתי עם זה כמה ימים? אני חושב שפחות מחודש. 3 שבועות, זה תנאי מזג האוויר, אנחנו כבר התעייפנו, הלכנו יותר לאור, אני חושב שזה היה 3 שבועות, חודש. לכיוון מערב, מווינה לכיוון מערב. כמה קילומטרים בערך כל יום? לא יכול. אני אומר שהיינו הולכים מהבוקר עד הלילה, ובערב היינו ישנים. לפעמים אם היינו רעבים, היינו מבקשים נדבות בדרך מהכפרים, לפעמים נתנו, לפעמים לא נתנו. החיילים כל הזמן התחלפו, אנחנו תמיד צעדנו. החיילים היו תמיד אנשים מבוגרים זקנים שצעדו איתנו, הם שמרו עלינו. אולי 100 יהודים, 2 חיילים. חייל אחד ומבוגר שצעדו איתנו. לפעמים היו חיילים טובים במשמרת, שביקשו לתת לנו מזון מהכפרים בסביבה, לחם או מרק, תלוי מי היה במשמרת. היו גם תופעות שירו באנשים שלא היה להם כוח ללכת? לא היו תופעות של ירי? לפעמים היו ניסיונות בריחה של 1 או 2 מהאנשים. אני זוכר, אני הייתי חזק, אז היו נותנים לי תיק על הגב עם מזון ועם דברים. כל פעם היינו מתחלפים אחותי ואני. פתאום אני ראיתי סוס ועגלה שעבר ושמתי את התרמיל על העגלה, ואנחנו המשכנו ללכת, ואז אמא אמרה לי, איפה התרמיל עם הצידה? ואז אמרתי לה, שמתי בעגלה, ואז היא אמרה שזה היה מין סיטואציה שאפשר אולי היה לברוח, אבל עם האוכל אפשר היה לברוח, אבל בלי התרמיל עם האוכל זה לא היה חכם לברוח. אז אמרתי לי, למה לא שיתפתם אותי? אז ככה אנחנו המשכנו והתחרטנו, אבל פעם הבאה אמרתי, אני לא שם את התיק בשום מקום, אבל אני הייתי קטן ולא הסבירו לי, וזה אולי הייתה טעות. כשהגענו למחנה ריכוז. יעקב, סליחה עוד רגע. יש לך מושג פחות או יותר כמה אנשים צעדתם בצעדה הזאת? קצת מסובך. בערך. אני זוכר כשבאנו מווינה פגשנו עוד קבוצה של יהודים. אחר כך קבוצה ירדה, כל פעם נוספה קבוצת אנשים וירדה קבוצת אנשים. אני חושב שפחות זו השיירה שהלכה לכיוון מחנה הריכוז.
לא הרבה, אולי 50, אבל אני לא זוכר. אין דבר. אך כשהגענו למחנה הריכוז, אני כמובן שאני הרי גם גדלתי, ואני זוכר שהנעליים נקרעו וגם היו צרות עליי. וזה היה חורף וקר מאוד, אמא מאוד מאוד דאגה לי. ליום היו נותנים לנו רבע כיכר לחם לאמא, אחותי ולי, ואנחנו היינו אוספים את הלחם וחיפשנו תמורת הלחם לקבל נעליים שיהיה לי. כי לא היו כאן ודאי קונים בחנות. מצאו נעליים קצת גדולות עליי, ואמא אמרה לי, התנאים שלה היו לא לשחק בנעליים כדורגל, ואם הנעליים נקראות זו בעיה שלך. אבל אני הבנתי שצריך לשמור, כי לחם זה הדבר יקר שנתנו תמורת שיהיה לי נעליים. ותודה לאמא ואחותי שוויתרו על הלחם כדי שיהיה לי נעליים שאוכל ללכת איתם, ואני שמרתי עליהם, כי מי יודע מה יהיה בהמשך. וזה היה במחנה הריכוז. יום אחד ראיתי בתעלות גופות זרוקות, שלדים של בני אדם, עירומים. ואמא אמרה לי כל הזמן לא להסתובב ולשמור על עצמך, אבל בכל זאת הסקרנות שלי הייתי הולך וחוזר. יום אחד ראיתי שבמחנה הגרמני נתן פקודה, אני לא יודע מה הוא אמר, והאדם קרא על 4, הוא הוריד לו את הכובע מעל הראש והוא ירה בו, ואמר ליהודים לזרוק אותו לתעלה ולאסוף ממנו את הנעליים ואת הבגדים. אז הבנתי שהנעליים שזרקו, אולי זה נעליים שלי השיגו, זה נעליים של מישהו שמת. אמרתי, פתאום הבנתי שהנעליים האלה אולי היו שייכים למישהו אחר, כי היו עושים אז מסחור מהדברים האלה. אבל אני לא יכול ללכת בלי נעליים. פעם אחרת אני זוכר שהיה מגדל תצפית, ובמסביב למחנה גדר חשמלית שאסור היה לגעת בה. ערב אחד, כשישנו אנחנו שמענו בומים וברקים, וחשבנו שזה גשם. אבל בבוקר כשקמנו, בתקופה הזו אמא הייתה מאוד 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 חולה, מחלת הטיפוס ולא היה טיפול. ולמחרת בבוקר, כולם קמו עם חיוך, ואני לא מבין למה היה חיוך. ואז אמא סיפרה שהמלחמה נגמרה, וכולם מאוד מאוד שמחו, אבל אני הייתי מאוד עצוב. למה הייתי עצוב? מכיוון שכטבע ילדים רציתי כל הזמן לראות את קרב, ואני לא ראיתי שום קרב. בעצם הקרב היה בלילה, ואני אמרתי, למה לא הערתם אותי לראות את הקרב? רצתי החוצה, ואז ראיתי שאין שמירה, במגדל השמירה לא היה אף אחד, הדברים זרוקים על הרצפה, והבנתי שזה הסוף, ובסופו של דבר חיוך עלה. ואז עזבנו כולנו את המחנה ויצאנו לכביש הראשי. סליחה, לפני השחרור אני רוצה לשמוע עוד, אתה במקרה יודע מה שם מחנה הריכוז שהיית? זה היה במערב אוסטריה? אולי מהו זה היה על יד עיר בשם לניב? לינץ. מחוץ לינץ. שם כששחררו אותנו, אנחנו צעדנו לכביש הראשי, מכוניות מסע עברו שם כל הזמן, וטנקים עברו, ושם ראינו חיילים, אבל חיילים נחמדים, עם חיוך, עם בגדים יפים, עם הכובע שלהם מסודר, והם כל הזמן גם קראו לנו לשלום וגם אנחנו. זה היה הבדל מהותי בין החייל הגרמני לחייל האמריקאי. ופעם ראשונה גם ראיתי אדם כושי. אני ראיתי בסרט, אבל לראות את החייל הכושי עם השיניים הלבנות, ואני זוכר שהוא זרק לי מלבן בתוך נייר והרחתי, וזה היה בעצם סוכריית טופי. ואני בעצם פעם ראשונה אחרי שנה כילד קילפתי את העטיפה וקיבלתי סוכריית טופי ובלעתי, ושוב קראתי בנייר, ואז ראיתי שכתוב גומי, ואני נבהלתי ואני אמרתי לאחותי, כתוב שם גומי ואני אכלתי, והיא אמרה, לא חשוב, העיקר זה אוכל. ואז ראיתי שכולם שם עושים איזשהו משהו, ואז הבנתי שזה מסטיק ולא, ואני חשבתי שזה סוכריה. פעם ראשונה שראיתי מסטיק בחיי. והחיילים היו מאוד מאוד נחמדים, ואמא הייתה מאוד חולה,
ולקחו אותנו לבית חולים, את אימא לבית חולים, ואנחנו, אני ואחותי במחנה, אבל אחרי מספר ימים אימא נפטרה. היא הייתה עם אחותי, ואז אחותי חזרה ואמרה, אימא נפטרה, ועם דמעות, אבל אני לא בכיתי. אחרי מספר ימים, שבוע, לקחו אותנו לתחנת הרכבת, היו שם 2 מסלולים, ואמרו לנו מי מעוניין לנסוע לא ישראל אלא פלסטינה, ועם דגל פלסטין, ואני מאוד רציתי ללכת לפלסטינה, וזה היה החלום שלי, אבל אחותי אמרה לא, אנחנו חוזרים להונגריה, אבל אני לא רציתי להונגריה, לא להונגריה אנטישמית, אבל אמא אמרה אולי נפגוש שם את אבא, את אח, ואז הבנתי ביקשתי הבטחה שאם לא מוצאים חוזרים חזרה או לבלגיה או לפלסטינה, והיא הבטיחה לי. הגענו לבודפשט ברכבת, למרכז הצלב האדום, שם לחפש כמובן קרובים במשפחה, ושם פגשתי את אח שלי בדרך השמות והכתובות, וכמובן שההתרגשות והבכי, וסיפרנו על אמא שנפטרה, והוא אמר שגם אבא נפטר. עכשיו מה עושים אמרנו? ואנחנו החלטנו שאנחנו ממשיכים לכפר, שם היה לנו משפחה מאוד מאוד עשירה, אנחנו היינו מאוד רעבים ורצינו, הגענו לשם ושם באמת מצאנו חלק מהמשפחה ונשארנו שם שנה וחזרנו לעצמנו, ואחי התחתן בינתיים והם החליטו לנסוע לארצות הברית. אני החלטתי לנסוע לפלסטינה, נו.